חזרנו עם הזמן השלישי ועם טעם של פעם. עוד זכורה היטב לרבים בינינו הפינה ששודרה מדי יום אחרי חדשות 13:30 בצהריים, בימים שעוד לא שידרו כאן חדשות כל שעה עגולה. פינה שנקראה המדור לחיפוש קרובים, ושהצמידה רבים רבים אל מקלטי הרדיו לשמוע אולי שרד מישהו מיקיריהם אחרי השואה. זה היה מזמן, הפינה ירדה מלוח המשדרים, כולם רצו קדימה עם חייהם, אבל המחפשים עודם חיים בינינו. ירון אנוש, עיתונאי ושדרן, עכשיו עוזר להם למצוא, לחפש ולמצוא. שלום לך, ירון אנוש. שלום וברכה. מה הוליד את המדור לחיפוש קרובים בגרסה החדשה שלו? אני חושב שמה שהוליד זו תחושה שכבן דור שני לשואה, זה הרגע האחרון. 50 שנה, קצת יותר, עוד מעט לא יהיה מי שיספר, עוד מעט גם לא יהיה מי שיחפש. ואם אנחנו רוצים עדיין לקבל תשובות, זה רק עכשיו. ואתה עושה את זה באמצעות הרדיו, באופן מקרי זה התחיל בקיץ, מאיזו תוכנית שמילאה מקום בכלל, נכון? זה התחיל בחודש אוגוסט, והכוונה שלי הייתה לעשות את זה למשך חודש אחד בלבד. התברר לנו שאנחנו מקבלים כ-300 פניות כל יום, הקצב הזה נמשך. כלומר, עד היום הגיעו 22,000 פניות. וואו. ונראה שיש הרבה יותר חורים ממה שחשבנו בעבר שלנו. בעיקר הפונים זה זקנים או מי שהיו ילדים בשואה, יש איזה מאפיינים לזה? הייתי אומר אולי עולים מרוסיה רבים עכשיו מהארצות האלה שבאו? כ-60% זה ניצולי שואה או בני הדור השני שרוצים לדעת מה קרה או למצוא או לחדש קשר. עוד 30% זה אנשים שנעים סביב תקומת ישראל, אנשים שנאבדו במהלך ההפלה, סביב המלחמת השחרור. כל יום אתם ברדיו? אנחנו עושים את זה כל יום, בין ראשון לחמישי, רבע שעה, ברבע לחמש. אתה לפעמים חולם על זה בלילה. ויש הצלחות? עד היום כ-320 איש הצליחו למצוא, החל מדרגת אבא ביולוגי, דודים, בני דודים, אחים, אחיות, אהבות, נושנות, ילדים שהסתתרו או הוסתרו. ילדים שהסתתרו, זה ז'קי ברקן, שלום לך. שלום. אתה הצלחה. תודה רבה. אתה יודע שאתה הצלחה כי מצאת את מה שחיפשת, ועזר לך סילבן ברכפלד, שלום גם לך. שלום, שלום. אתה טיווחת את החיפוש של ז'קי ברקן. מה חיפשת? חיפשתי שנה עבודה בחיי. אני הוסתרתי כילד בתקופת השואה בבלגיה, בין 43 לשנת 44, במקום לא מוגדר בשבילי, חור שחור. היה ברור לי שישנה עיר בשם ברוז' שבסביבתה הייתי מוסתר. יש שני ילדים באיזה משפחה שהיו קשורים לזה כנראה, וארון שהייתי מסתתר בו. ולא ידעתי איך למצוא את זה. מ-44 ל-46 גם הוסתרתי במקום אחר, את זה כבר כן גיליתי ב-65 עוד. אבל פתאום, באמצעות שיחה שעשיתי בשנה שעברה, כשהייתי בחווה הזאת שהוסתרתי לאחר מכן, ודיברתי עם האחות הנזירה שהייתה כביכול אחותי החורגת, אילו הייתי נשאר במשפחה ההיא, עם השמות האלה התחלתי במסע חיפושים. מה חיפשת בעצם? חיפשתי איך שתי הנשים האלה הביאו אותי למקום הזה המוסתר בברי שלא הכרתי אותו, למה ומי הן בכלל? ופניתי לסילבן ברכפלד. סילבן ברכפלד, שאתה היית עיתונאי של עיתונים זרים עם מקורות מידע וקשר בבלגיה. במיוחד שהייתי גם ילד מוסתר, ואני מכיר את כל הסיפור הזה, וכתבתי על זה כמה מחקרים, ויש לי קשרים. חוץ מזה, בתור עיתונאי, רגע שג'קי פנה אליי, אמרתי, אני יודע מה לעשות. אם אתה הייתי בברוש, יש לי עיתון, עיתונאי שאני בקשר, נעשה איתו, עיתונאי פלמיש, שגר בבריסל עכשיו, אתה תדבר איתו, או תשלח לו אימייל, ותספר את הסיפור. באמת ככה זה היה, והעיתונאי, יוס לונסן, תרף מיד ענה בחיוב, ולא רק את המאמר החיפוש, תרף מיד ביקש מג'קי, תמונות מזמן המלחמה, והיה לו. אלה התמונות שהבאת לנו. אני, מה שהבאתי, כיוונתי שהתוכנית הזאת לא יכולה לחסות את הכל, את האישה הנפלאה הזאת שאותה מצאתי. והאישה הזאת שאותה מצאת, היא בעצם האישה
שהובילה אותך אל התשובה עם מי היית מוסתר שם. אמת. היא בת 89, וצלולה לחלוטין, לצערי, אחותה כבר לא בחיים, ומסתבר שאיתה הסתתר עוד ילד, וזאת תכף התשובה שדרך ירון אנוש מצאנו אותו, שמו צבי סלמוביץ', היום שלמוביץ', אז קראו לו הנרי שלמוביץ', הוא היה בן 6 חודשים. אני לא הכרתי אותו, והוא כמובן לא יכול היה לזכור אותי. הוא הסתתר זמן קצר מאוד אצלה, ואחר כך יותר מאוחר אצל המזכירה שלה ואחותה, כי הם היו עורכות דין. ואתה אותו חיפשת, והדרך הנכונה לחפש היום, דרך ירון אנוש. מגיעה אליך פנייה כזאת, לחפש צבי שלמוביץ. מה אתה עושה? תראה, אנחנו למעשה רק אנשי קשר. המאזינים הם שעושים את העבודה. הם מתקשרים אלינו, והיום זה כבר לא רק מהארץ, אלא מתברר מקהילות רבות בעולם יהודיות. אנחנו מקבלים בתיבת טלמסר בעיקר את כל ההודעות שלהם, ומתחילים לבדוק את הפרטים. עכשיו, זו עבודה, הייתי אומר, סיזיפית. כי למשל, במקרה הזה, התקבלו להערכתי משהו כמו, אם אני זוכר נכון, 60-70 הודעות, שכמובן מרביתן לא היו נכונות. אבל זה לשבת, זה לדבר עם כל אדם ואדם, ולנסות לבדוק את הפרט, ולראות אם יש איזו נקודה שאתה יכול לקשר ביניהם. ואז מגיע טלפון שהוא של הצבי שלמוביץ האמיתי. כן, וזה הקטע שאתה כאילו מתקשר עם לב מפרפר לאדם שמחפש ומנסה להעביר את ההודעה ולראות אם יש מאץ', אם נקרא לזה. אתה אף פעם לא יודע גם אם זה שמח או עצוב. כי יש פה איזה מבט במראה אחרי 50 שנה. ומה שאנחנו רואים במראה אחרי 50 שנה של נתק, זה לא תמיד מה שאנחנו זוכרים שראינו במראה הזאת אז. אז יש בזה הרבה עצב, יש בזה גם הרבה שמחה. לפעמים יותר קל להתגעגע ולא לדעת את האמת על מה שנדמה כמו איזה זיכרונות יפהפיים. תראי, היה לנו אדם שקיבל כמעט התקף לב בשידור, ואז אני החלטתי שבשידור חי אנחנו לא נעשה יותר את המפגשים. אז מה באמת? אתם עושים מפגשים בשידור חי, צבי, או לא בשידור חי, אבל צבי שלמוביץ נמצא. אני מוכרח להגיד שזה היה קצת אחרת לגביי, לפחות. כן. אני הייתי בבלגיה כשכל הדבר הזה קרה, כי לא הספקתי. האיש, העיתונאי הבלגי שהזכיר קודם סילבן ברכפלד, יוסט לונצין, הזמין אותי ואת רעייתי לבוא ולהתארח בבלגיה כדי לעקוב אחרי, בשישה מאמרים שהוא פרסם בעיתון, אחרי כל המציאות שישנם בסיפור הזה. כיוון שלא הספקתי לטבל בזה, אז סילבן ברכפלד קיבל את האפשרות לעלות לרדיו, וכשאני חוזר מבלגיה, הוא שם אמר, אגב, ברדיו שמחפשים את צבי סלמוביץ' וז'קי מחפש אותו, הוא לא יכול להיות פה כי הוא בבלגיה, מחפש סיפור אחר. כשאני חוזר, אז אני מקבל פתאום טלפון מסילבן ברכפלד, שבעצם מתקשר לביתי, אבל אני רמתי את הטלפון כי כבר הייתי שם, והוא אומר לי, ז'קי, מה אתה עושה פה? תרשום טלפון. אני אומר, איזה טלפון? של צבי שלמוביץ', מצאתי אותו. מצאת אותו כי אמרת לי, ירון, בתוכנית, מה אתה מחפש. צבי עצמו לא שמע את המשדר, אבל שמעו את זה אנשים שמכירים אותו. 5 אנשים. ושלחו אותו. ואחת שהייתה יחד איתו בקיבוץ איפה שהוא היה, הרי הוא מבלגיה נסע לבוליביה, התחתן עם אישה יהודיה בבוליביה, עלה ארצה, והיה באיזה קיבוץ על יד הכנרת, אחר כך בקריית שמונה. ומישהו בא, או כמה אנשים התקשרו ואמרו, מחפשים אותך. ונתנו את הטלפון שלי, זה הטלפון שאני נתתי בשידור. ושאני הייתי באוטו, בדרך פתאום הוא מתקשר, וזה היה אותו ערב, ואז אני אמרתי לו, תשמע, בעוד 30 שניות אני מתקשר אליך, מספר לך את הסיפור. פגשת את צבי ואיזה מין קודם כל, טלפנתי לו מיד וקבענו פגישה, כן. נפגשנו בתל אביב, במסעדה, עם אחותו, אגב, שהייתה 10 שנים גדולה ממנו, אז הוא היה בן 6 חודשים, היא גרה בירושלים. פגישה מהממת, אלבומי תמונות, דפי עיתונים, תמונות, סיפורים, ניסיונות לסגור מעגלים, אם כי אני באמת לא יכולתי גם להכיר את סיסלמוביץ'. הדרכים שלנו נפגשו רק באמצעות האישה הזאת, בת ה-89, שהצילה את שנינו מבלי שיהיה לנו קשר ישיר, אלא רק באמצעותה. היא חסידת אומות העולם היום. ירון אנוש, תודה רבה לך. תודה רבה כמובן גם לכם, ג'קי ברקן וסילבן ברכפלד. תודה.